למה ללמוד את התחום הזה? התחום הזה מקנה לסטודנטים תיאוריות ניהוליות חדשניות, וגם כלים להתמודד במציאות היומיומית של בית הספר או כל ארגון אחר. זה מאפשר לי בעצם כמנהלת לעתיד להשתלב במערכת החינוך הפורמלית ובמערכות בלתי פורמליות. התואר מיועד לסטודנטים ממערכת החינוך ששואפים לקידום לתפקיד ניהולי במערכת החינוך, אם זה רכזי מקצוע, רכזי שכבה, סגני מנהל, מנהל ומנהלת בית ספר. מיועד גם לכאלה שהם לא מתחום החינוך, כאלה שהם מעוניינים, שהם רוצים להיות מנהלים בארגונים ציבוריים שונים. הסטודנטים רוכשים מיומנויות ניהול, מיומנויות ניהול כיתה, מיומנויות ניהול צוות. רכשתי ארגז כלים המאפשר לי להתמודד עם התלמידים מצד אחד ועם המערכת החינוך מצד שני, בתקופה המאתגרת עם פיתוח טכנולוגי מואץ. מה עם מתכונת הלימודים? יש לנו מתכונת מיוחדת, היא למידה בעזרת סימולטור. הסימולטור מאפשר לסטודנטים להביא אירועים אמיתיים מהעבודה המקצועית שלהם, לנתח אותם ולקבל עליהם משוב. הדרך הזאת משפרת מאוד את היכולות המקצועיות שלהם והניהוליות שלהם. מה עושים הבוגרים אחרי התואר? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהם שואפים להתקדם לתפקידי ניהול ואז יש להם יתרון כי הם סיימו את התואר אצלנו. אפשרות שנייה שאין להם עניין דווקא להתקדם אבל רוצים להשאיר את עצמם וחוזרים לתפקידים שלהם, אם זה הוראה, אם זה ריכוז, ריכוז מקצוע, אבל הם באים עם ידע יותר עשיר ויותר רלוונטי. אני מורה ללשון עברית ומורשת דרוזית, מלמדת בחטיבת ביניים ותיכון. בנוסף, עובדת כמבקרת בבתי הספר באזור הצפון, מגזר יהודי, ערבי ודרוזי. היום אני מורה בחינוך המיוחד. אני מרגישה שאני מקבלת יחס אישי, שסגל המרצים נותן ליווי מקצועי ואישי, שבמהלך השיעורים תמיד המרצים דואגים שכל הסטודנטים יבינו את החומר, שאף סטודנט לא נופל בין הכיסאות, כולם מקבלים יחס אישי. אהבתי מאוד ללמוד בקריירה האקדמית אונו. מצאתי כאן בית חם, מרצים ומרצות, גם הסגל האקדמי וגם הצוות הניהולי, שהיו קשובים לכל פנייה. הם יוצאים מהתואר עם מצברים חדשים.